בן זיגדון, שלום, לילה טוב לך, ערב טוב לך. ערב טוב. לילה טוב זה ההרגל האחר שלי, כן. בואו נלך אל מה שהסעיר את הרשת אתמול, במידה רבה מאוד גם היום. ולפני שתביא לנו את העדכונים האחרונים בפרשה הזו, הנה תזכורת. למה שאני, אתה הפרעת לי, למה אני צריכה לתת לך? תלך לשם, שם אל תעשה לך. למה אתה עושה עכשיו? למה אל תשים לב אליה? למה אל תשים, אתה מפריע לי, לא אני מפריע לך. טוב, זה הסיר את הרשת אתמול, בן, והיום... אנחנו במהלך, כבר אתמול, סמוך לתוכנית שאנחנו משדרים ב-11, התחלנו להתעסק בזהות של אותה תוקפת שראינו, ותוך כדי שאנחנו מתעסקים, לא באמת הבנו עד כמה הסיפור הזה הולך להיות מטורלל, נקרא לזה ככה. אז באמת היום אנחנו מביאים בבוקר את הפרסום הראשון, שאותה תוקפת היא פרופסור לחינוך ותרבות, בשם פנינה פרי, מלמדת בשתי אוניברסיטאות, שתי מכללות ברחבי הארץ, מומחית בתיאוריה תורף תרבותיות. Mm-hmm. וזה אולי באמת אחד הדברים המעניינים, שהספר שהיא מפרסמת למעשה, עיקר העיסוק שלה הוא פלורליזם ונקודות מפגש בין שסעים תרבותיים, זאת אומרת, בין מה שאנחנו ראינו לבין נקודות מפגש בחברה, כנראה שיש מרחק. פנינה היא, פרופסור פנינה, היא טוב, מוכרת... טוב, אבל יש את התיאוריה ויש את המעשה במקרה הזה. כן, צריך okay. לדעת ליישם. פרופסור פרי היא דמות מוכרת בעולם האקדמי, וגם בכלל היא ראייתו של יורם פרי, מי שהיה לשעבר נשיא הקרן החדשה, הקרן לישראל החדשה בשנות 99 עד 2001, עיתונאי, איש רשות השידור, אדם מוכר, השניים מתגוררים במרילנד בארצות הברית, לשם היא למעשה טסה אתמול בבוקר, ושם באמת לפני שהתקיים אותו אירוע שלנו. מה היא אומרת על הסיטואציה הזאת? אז אנחנו מאתמול מנסים להגיע אליה, והיום אחר הצהריים אנחנו מקבלים את תגובתה, והיא אומרת לנו ככה, היא מספרת סיפור אחר, היא אומרת, אני ישבתי, הגיעו שני גברים, הניחו תפילין ממש מעל ראשי במרחב הפרטי שלי, אני ביקשתי מהם בנימוס רב, ועם כל הכבוד שאני מייחסת לתפילין, ככה היא מציינת, לאפשר את המרחב הפרטי שלי, כך היא טוענת. היא אומרת שבתגובה היא תקפה על ידי השניים שאנחנו ראינו, אותו חסיד חב"ד ואותו בחור שהניח את התפילין, היא אומרת שהם צעקו עליה שהיא תזוז, וקיללו אותה גם, חבל שהיטלר לא רצח אותך. כך היא טוענת. זה מה שהיא טוענת שאמרו לה. כך היא טוענת, okay. משהו שלא ראינו בסרטון, היא אומרת, הסרטון הזה מעוות, הוא בא חלקי ולא ראיתי את הכל, אני מתנצלת על הצורה שבה יצאתי מכלי, אבל גם מצפה להתנצלות על הדברים. היא אומרת, תתנצלו בפניי. שמענו את הדברים האלה, פנינו לאותו חסיד חב"ד, הרב מאיר הרצל, שדיברנו איתו רק אתמול כאן בערוץ 20, הבאתי לו את הטענות, אמרתי, תראה מה היא אומרת, אתה צריך להגיב לדברים, והוא אומר, תקשיב, מדובר בשקר וחזב, כך הוא טוען, הוא אומר, אני הגעתי לאותו יהודי, עברתי על ידו, אמרתי לו, אתה רוצה להניח? הוא אמר לי, כן, אותה גברת ישבה בספסלים המקבילים, זאת אומרת, כמה מטרים משם, הטענה שאנחנו פנינו, גלשנו למרחב הפרטי שלה, אומר, היא ביקשה מאיתנו ללכת רחוק, לגשת לקצה הטרמינל, לשם היא ניסתה לשלוח אותנו, ולגבי הטענה עם הכללות על היטלר וכל הדבר הזה, הוא אומר, גם בסרטון, שומעים מישהי שאומרת, גם גדולי אנטישמים לא היו עושים דברים כאלה, אז הוא אומר שהדברים שנאמרו היו ברוח הדברים האלה, זאת אומרת, מישהו שם אמר, אותו אחד שסיים להניח את התפילין, אחרי שהוא באמת שתה כל האירוע, אמר לה, תקשיבי, גם הנאצים לא היו עושים דברים כאלה, וזה משפט אולי טיפה צורם, אבל רחוק ממה שאותה גברת תיארה אלינו. טוב, זה הסיפור כאמור בן זיגדון שאתה הבאת הבוקר באתר ערוץ 20. אגב, גם בהמשך לשיחה שהייתה לנו אמש עם הרב הרצל, שמניח שם את התפילין לאותו בחור, שאלתי אותו בעניין הזה של, רואים שאתה לא עונה לה לאותה גברת, הוא אמר, זה חלק מהמהות שלנו כאנשי חב"ד, לכוון אל הטוב ולעשיית המצווה, ולא להתמודד עם אמירות כאלה. גם בסרטון ראינו שהוא אומר שם, אל תגיב לה, אל תגיב לה, וגם את זה הוא מציין באוזנינו. בן זיגדון, תודה רבה לך. אנחנו עושים, כן, בבקשה, ארז. אותו בחור שמניח תפילין, גד קאופמן, מסתבר שהוא חבר שלי בפייסבוק. אוקיי. אז הוא גם תיאר את הסיפור מנקודת מבטו. לא קילל, לא צעק, הוא ביקש להניח תפילין. לא מה שנקרא, באו וניסו להלביש אותו. הוא ביקש, הוא ראה את אותו רב, את אותו חב"דניק מסתובב, לפני טיסה, מה שנקרא, לא מזיק מצווה. הוא אומר, פתאום מתנפלת על איזה מישהי, הוא לא ידע שהיא פרופסורית, הוא בטח לא קרא את ספרה מדופלם, אבל הוא היה עמום, ואם הוא אמר בסוף איזושהי אמירה כזאת או אחרת, זה ממש מהלם מוחלט מההתנהגות הזאת. כן, פלורליזם, רב תרבותיות, סיים. אצל האחר. תודה.